צרות של אחרים. שלום, יניר קוזין. שלום, אושה. נתחיל ברוסיה, מה קורה שם? כן, אז המאבק בין אוקראינה לבין הכוחות הבדלניים הרוסים באוקראינה, במזרח אוקראינה, גובה קורבנות, וזה באמת סיפור מאוד מסובך, כן. ולמרות שיש הפסקת אש, זה לא כל כך יוצא אל הפועל. אבל מסתבר שלפקידים רוסים שמוצבים בכל מיני מקומות בעולם, יש הרבה זמן פנוי לתאר את המלחמה הזאת. אז דיפלומט רוסי שמוצב באיחוד האמירויות בשגרירות שם, צייץ את הציוץ הבא, והוא כותב ככה, קודם כל רק נסביר, מדובר פה לא באמת במסעיות וטנקים, צעצועים. אלא צעצועים, כן. הוא הציב אותם אחת אחרי השנייה, והוא כתב ככה, ההוכחות האחרונות של נאטו על הפלישה הרוסית הקרקעית לאוקראינה, התמונות משכנעות ביותר. בעצם הוא רוצה להטריס נגד האמירה של נאטו שרוסיה מתערבת ברגל גסה באוקראינה, עם צבא רוסי והכל. אז ככה הוא מביע את מחאתו. זו גם דרך. זמן פנוי הרבה, כן. לא כמו אצלנו בשגרירויות שקשה. כן. יפן. כן, הסיפור הזה שמגיע אלינו מיפן מדבר על משהו שכבר חשבנו שקצת עבר. הייתה את רעידת האדמה ב-2011, באמת אסון מאוד גדול ליפן. מסתבר שהאזרחים היפנים עדיין מרגישים לפעמים שהם לא יכולים לחזור לחייך, לא יכולים לחיות את חייהם. אז מה עושים בשביל זה? מגייסים גיבור על. ואיזה גיבור על? בטמן. בטמן האפל והנוראי צריך לשמח את אזרחי יפן. איך זה קורה? בואו נראה. Japan seems to be teeming with superheroes. This time in Chiba City. I am Batman. When he's not at his day job as a welder, Chi Batman can be seen riding through the city streets, not fighting crime, but trying to brighten people's days. The 41-year-old says he's been donning this costume for 3 years. As for my reasons, during the great earthquake, people forgot how to smile. I wanted to help bring them back, and that's why I started. Andy's unusual therapy seems to be working. This is the first time I've met him, but I'm quite impressed. The Batmobile is really cool, and so that's really impressive. He is a bit unusual, isn't he? He's definitely very topical right now, and so I think it's great. It cost Chi Batman around $5,500 to buy and modify his three-wheel Batmobile. And once locals meet him, almost no one can resist his charm. טוב, כן. כל אחד והרגש שזה מעורר לו. כן, אגב, העירו לי למה נוראי, כי בדרך כלל באטמן למי שמכיר הוא נורא אפל כזה, כן, גר נכון, באיזושהי מערה. הוא שלא קודר. השאלה שלי היא איך הם מבאסים את האזרחים היפנים. כן. כן. טוב, אם באטמן הוא זה שמעודד אותם. נסיים באוסטרליה. כן, סיפור מאוד מוזר. מסתבר שהבניין האופרה האיקוני של אוסטרליה שממוצב בסידני, קרס, הגג שלו קרס, הייתה דליפה, ואיך יכול להיות שלא שמענו על זה? איך באמת זה יכול להיות? כי זה לא באמת קרה בסידני. זה קרה בבניין האופרה החיקוי בסין. אנחנו כבר יכולים לראות על המסך. יש דבר כזה בסין, בעיר פוקשין בצפון המדינה. יש להם מין בית אופרה כזה, כמו שאת רואה. מאוד דומה... הוא מיני כזה? כן, אבל הוא עדיין קיים, אפשר להיכנס אליו, הוא מאוד דומה למקור. זה אגב המקור. ומפה לשם הבניין קרס. הגג שלו קרס, הייתה דליפה, היה גשם מאוד מאוד חזק, וזה גרם לכך שהיו צריכים לפנות את הגג האיקוני הזה, ועכשיו בסין אין יותר בניין אופרה. אנשים שמאוד אהבו את הבניין אומרים שיש כאן קונספירציה קומוניסטית, שבעצם פקידי הממשל הקומוניסטים לא אהבו את סמל הקפיטליזם האוסטרלי הזה בלב סין, ולכן הם גרמו לקריסה של הגג, והם הורידו את הגג, ועכשיו זה נראה כמו סתם בניין קומוניסטי רגיל, וכולם מרוצים, חוץ מאלה שאוהבים את הגג הזה. כן, יניר קוזין, אנחנו מודים לך, תודה. תודה רבה.